ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנטים. אני עופר שלי, והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל! טוב חברים, בחלק הזה אנחנו הולכים להתעסק אה, סוף סוף איך אנחנו משחזרים אה, קומיטים שעשינו, אוקיי, איך אנחנו חוזרים אחורה בזמן, וכשאני אומר שחזר קומיט זה יכול להיות שנגיד עשיתי איזה קומיט, הוספתי קבצים בקומיט החדש, או שמחקתי קבצים שהיו בקומיט הקודם, ובעצם אני יכול לחזור לקומיט אחר שהקבצים האלה כן היו קמים והם יחזרו. וגם יכול להיות שעשיתי איזה שינוי בקובץ, או עשיתי איזה אוברייט לקובץ, אז בעצם אני גם יכול קובץ עצמו ששונה, לשחזר אותו גם כן, נגיד, לא יודע, Start HTML, Start CSS זה המקרה שלנו. אוקיי, אז אנחנו נראה איך אנחנו עושים את זה. עכשיו עוד משהו קטן לגבי הדיליט שהראיתי לכם בסרטון בחלק שלוש, שימו לב שאתם חייבים לעבור, לעבור לברנץ אחר שאתם מבצעים את הדיליט. אוקיי? לא אמרתי את זה, אבל אתם חייבים להיות בברנץ אחר שאתם רוצים לעשות את המינוס D הגדול הזה. זהו, אז אחרי שאמרתי את זה, טוב, זוררתי את המצלמה כדי שיותר קל לראות את הקוד, ובואו נעשה איזה עוד קומיט אחד אחרון, ובעצם נחזור לקומיט של המצב הנוכחי, שזה נוי וסקייבלו, וכתוב כאן גיט בראנץ' 1 אז מה שאני אעשה, נגיד, אני אהפוך את זה כאן, נקרא לזה סילבר, לבקגראונד, הכל סתם נעשה אותו אורנג' בשביל הקטע, וגם נכתוב כאן סילבר אורנג', ככה שנדע שזה השינוי האחרון, אוקיי, כרגע זה נראה ככה. אוקיי, okay. uh, לא נראה כל כך טוב, אפילו נהפוך את זה כאן ל-red, יותר טוב. אוקיי, okay. אז כרגע זה כביכול הבא שאני נמצא לו, ואני רוצה לחזור אחד אחורה. אבל קודם כל בואו נעשה לזה גם כן קומיט. Uh, אז אני הולך ל-L4 שלנו, כותב כאן CMD כמובן, בחלון שנפתח לי. דרך אגב, אם אתם רוצים להגדיל את הכתב בגוב, בגופן כאן, לוחצים כפתור אם אני כאן, פרופרטיז, ויש לכם אפשרות כאן להגדיל את הגופן, סתם שתדעו. אצלי במקרה הזה זה מצב טוב. אז אני עושה גיט אד נקודה, ונקרא לזה גיט קומית מינוס אם סילבר, אוקיי? סילבר אפילו רד. סתם יש לה יפה, אז עשינו. טוב, אז אני אכתוב CLS, אוקיי? עשיתי גם כבר CLS, אבל לא משנה, אני אכותב כבר CLS, אוקיי חבר'ה? ועכשיו כדי לראות בעצם את ההיסטוריה של כל הענפים, זה נקרא בעצם העץ, מה שנקרא. של הענף הזה, שזה קצת מצחיק אם הוא ענף אבל אני רואה את העץ שלו, אני כותב גיט לוג. עכשיו הגיט לוג הזה מראה לי כמה דברים מעניינים, ועוד מעט שאני אסביר לכם את זה קצת יותר לעומק. אבל אתם יכולים לראות דרך אגב את הקומיט האחרון שעשיתי, אתם רואים סילברד? זה כרגע מה שמעניין אותי, הוא אפילו גם חוזר על עצמו קצת. אנחנו נרצה בעצם לחזור לסקאי בלו נבי, אוקיי? שזה האחרון שראיתם לפני רגע. אז קודם כדי לצאת מכאן, אפשר עוד ללחוץ למטה ולראות את ההמשך של הדברים, אבל כדי לצאת מזה אני לוחץ Q חבר'ה. רואים חבר מצאתי Q. עכשיו, כדי לשחזר, מה שאני צריך חבר'ה, זה בעצם את הקוד, אוקיי? את מה שבצהוב. הקומנ... הקומנט, חבר'ה, זה כדי שבעצם יהיה לי תיעוד, שיהיה לי קל להבין. זה בעצם כזה כמו קומנט תיארק כזה כדי שיהיה לי קל להבין אה, למה אני הולך לחזור. חוץ מזה ששיניתי את התאריך ואת מי שיצר את זה. בדרך כלל זה את... יהיה אתם. אבל יש לי את התאריך וגם את הדבר הזה שזה תיעוד בשבילי, אוקיי, כמו הסילברד. אז כרגע אני רוצה את הסקאי בלו נבי. אז אני פשוט מסמן את כל זה. עכשיו, יש כל מיני דרכים לעשות שחזור, אני אומר לכם את הדרך שעובדת בוודאות, שאתם כותבים גיט רווח ריסט רווח מינוס מינוס ארד. עכשיו, דרך אגב, זה קונטרול וי כמובן, מלביק את הקוד. עכשיו, לפני שאני עושה את זה, המלצה שלי קטנה אליכם, אה, אולי אעדיף אה, לייצר עוד בראנץ'. שהוא בעצם שכפול של הבראנץ' הזה, פשוט לייצר כאן עכשיו עוד גיט, הייתם עושים גיט בראנץ', לא יודע, New Sky, Sky Blue, ואז הייתם חוזרים אחורה, כי גם ככה כשאתם הוא... עושים בראנץ' חדש, הוא חוזר על כל ההיסטוריה גם של הבראנצ'ים שממנו שהחזרתם אותו. אבל כרגע אני אעשה את זה על אותו אחד, זה לא כזה משנה, לוחץ Enter, ושימו לב שזה חזר להיות Navy Sky Blue, וכאן זה חזר להיות טסט גיט בראנץ' 1, בשנך לעשות פניוויד לייב סרוור, זה חזר למצב שלו. אוקיי? Okay. אז הפקודה היא בעצם גיט רווח ריסט מינוס מינוס ארד וכדי לראות את הקודים האחרים, uh, כל הקומטים האחורים, הוא נושא גיט לוג. אז זהו, עד לכאן, הסרטון הזה הוא יחסית קצר. בסרטון הבא, שיהיה רק לחברי הקבוצה של עופר שלי מינסטאק, אוקיי? תחפשו אותנו, פשוט עופר שלי מינסטאק, או בגוגל או בפייסבוק, תתאמין, React ו-NOT.JS כזה, אוקיי? Okay, זה בעצם הלוגו שלנו. תצטרפו חבר'ה ואלה לכם סרטון איך אתם עובדים דרך הוויז'ואל סטודיו עם גיט. אז זהו עד, לק עד כאן ונתראה בסרטון הבא. אז גם הסרטון הזה יסתיים חבר'ה ואני מזמין אתכם להיכנס לאתר שלנו מאנקי.סי.ו.יל ולצפות במאות סרטוני הדרכה מהרמה הבסיסית ביותר עד הרמה הגבוהה ביותר שיכנסו אתכם לתוך שוק העבודה. אני הייתי עופר שלי ונתראה בסרטונים הבאים.